שלום חברים, הפעם נדבר על איזה מקצועות בעתיד יהיו המקצועות הכי מבוקשים. בעתיד, בעוד שנה, שנתיים, 50 שנה, 500 שנה, 5,000 שנה, בהנחה שנשרוד, איזה מקצועות יהיו המקצועות הכי מבוקשים בעולם? איזה סוג מקצועות? והתשובה היא כזאת. המקצועות שיהיו מבוקשים בעולם בעתיד יהיו אך ורק מקצועות שדורשים שכל מהבן אדם. זאת אומרת, מקצועות שלא דורשים שכל או מקצועות שלא דורשים הרבה שכל, לא יהיה יותר בעולם מקצועות שלא דורשים הרבה שכל. ואני אסביר את ההיגיון. העולם שלנו יש המצאה שנקראת רובוט. רובוט זה מכשיר שהוא דומם, שהוא לא מתעייף באופן יחסי לבן אדם, שאין לו רגשות, שהוא לא... הוא לא מאחר לעבודה, יש לו את הצרות שלו, כן? אבל בכל מקרה, העולם שלנו עובר לעבוד עם רובוטים. כל הרובוטים בעולם עובדים על נושא של אוטומציה. מה זה אומר אוטומציה? לוקחים תהליך שבן אדם עושה, ואומרים, במקום שבן אדם יעשה את זה, בוא ניתן לרובוט לעשות את זה. עכשיו, לא תמיד נותנים עבודה לרובוט. למה לא תמיד את העבודה של הבן אדם נותנים לרובוט? הרבה סיבות, לא תמיד זול לבנות את הרובוט, לא תמיד כדאי לבנות את הרובוט, יש כל מיני סיבות למה יש מקצועות שבני אדם עושים ולא רובוטים. אבל, כל שירות בעולם, בסופו של דבר רובוט יוכל לתת לך אותו. כל שירות בעולם, רובוט בסופו של דבר יכול לחייך לאנשים, אם יצטרכו קשר אישי, רובוט יכול להיות נחמד לאנשים, אפילו יותר מאנשים שנחמדים לאנשים. רובוט יכול לעשות הרבה מאוד דברים שבן אדם לא יכול לעשות, חוץ מדבר אחד ויחיד שרובוט לא יכול לעשות, וגם את זה מנסים ללמד אותו לעשות, אבל לא תמיד מצליחים. רובוט לא יכול לחשוב, מחשב לא יכול לחשוב לבד. יש תהליכים שמאוד מורכבים, שמחשב לא יכול לחשוב עליהם, או לא יודע לחשוב אותם, או מה שזה לא יהיה. גם את זה יום אחד יפצחו את זה, כן, אבל אז יהיה דברים עוד יותר מורכבים שגם אותם רובוט לא ידע לעשות. בוא נסביר משהו פשוט. כל המקצועות בעולם שלא דורשים חשיבה, מתישהו רובוט יעשה אותם. כל תהליך שהוא דורש חשיבה, אבל חשיבה פשוטה יחסית, אז גם רובוט יעשה את זה, כי בסופו של דבר יבנו רובוט שיעשה את זה. חבל להסיק בן אדם אם אפשר שרובוט יעשה את זה. עכשיו, מה זה נקרא בינה מלאכותית? בינה מלאכותית ואינטליגנציה מלאכותית זה אומר שמנסים לקחת רובוט ולגרום לו להיות אינטליגנט, שהוא יבין לבד דברים, שהוא לבד יקבל החלטות, לבד יעשה דברים. אבל שימו לב לדבר הבא. בשביל שרובוט יקבל החלטות לבד, בשביל שרובוט יחשוב לבד, הוא צריך שמישהו יזין לתוכו את הפקודות שמסבירות לו איך לחשוב. זאת אומרת, שרובוט אף פעם לא יכול לחשוב יותר חכם מאשר מה שמי שהמציא אותו תכנת אותו. זאת אומרת, אם ניקח מישהו מאוד מאוד חכם שהוא בונה רובוט, והרובוט הזה נגיד עושה איזה פעולה מסוימת, הרובוט מחליט החלטות חכמות לבד, אבל ההחלטות הכי חכמות שהוא מחליט אותן לבד, הוא מחליט אותן על בסיס מה שמישהו תכנת אותו מראש. עכשיו, רובוט, האם רובוט יכול להיות יותר חכם? תתרכזו טוב טוב, האם רובוט יכול להיות יותר חכם ממי שבנה אותו? האם רובוט יכול להיות יותר חכם ממי שבנה אותו? אז התשובה היא כמובן שלא. הוא לא יכול להיות יותר חכם ממי שבנה אותו, ואני אסביר מה רובוט יכול להיות יותר חכם ומה רובוט לא יכול להיות יותר חכם. בואו ניתן דוגמה. עכשיו אנחנו לוקחים מישהו שהוא נגיד, יש לו נוסחה איך לנצח בשחמט נגיד. והוא מזין את הנוסחה הזאת לתוך המחשב. האם המחשב יכול לנצח את הבן אדם בשחמט? התשובה היא שכן. המחשב יכול לנצח את הבן אדם בשחמט. זאת אומרת, מי שבנה את התוכנה של השחמט למחשב, המחשב עדיין יכול לנצח את הבן אדם שבנה את התוכנה. איך זה יכול להיות? כי המחשב יש לו יותר, נגיד, זיכרון, יותר יכולת עיבוד. המחשב יכול נגיד לבצע יותר פעולות בשנייה, הוא יכול לזכור יותר מידע, הוא יכול לאסוף יותר נתונים, הוא יכול לנתח יותר נתונים, ולכן בן אדם יכול לדוגמה לבנות תוכנת מחשב, שהתוכנת מחשב תנצח את מי שבנה אותה. יכול להיות שהתוכנת מחשב תקבל החלטות יותר טובות ממי שבנה את התוכנה. זאת אומרת, בן אדם בונה תוכנה,
הוא מזין לתוך האלגוריתם, שזה נוסחה איך לקבל החלטות, ואז המחשב מקבל החלטות אפילו יותר טובות ממי שבנה את התוכנה. אבל הן יותר טובות רק בגלל שהמחשב יש לו יותר ידע או יותר זיכרון או מה שזה לא יהיה. אבל אם יש אלגוריתם יותר טוב, אם יש נוסחה יותר טובה לקבל החלטות, המחשב לא יכול לעלות על הנוסחה הזאת לבד. זאת אומרת, בהינתן נוסחה קיימת, אז מחשב יכול לממש את הנוסחה, זאת נוסחה קיימת, זה המחשב, אנחנו לוקחים את הנוסחה, מכניסים אותה לתוך המחשב, המחשב יכול להביא אאוטפוטים, תוצאות טובות, על בסיס הנוסחה שהזנו לתוכו, ויכול להיות שהתוצאות יהיו יותר טובות מאשר אם אנחנו נחפש לבד. אם אנחנו עכשיו נחפש לבד, לא נצליח. המחשב יכול לעשות את זה יותר טוב מאיתנו, כי יש לו יותר יכולות מסוימות. אבל המחשב אף פעם לא יכול להמציא נוסחה שהיא יותר טובה מאשר הנוסחה שהזנו לתוכו. וגם אם המחשב מוצא נוסחה יותר טובה מה שהזנו לתוכו, זה כי אנחנו הזנו לתוכו נוסחה, איך למצוא נוסחה. אבל אם יש נוסחה יותר טובה, איך למצוא נוסחה, הוא לא ימצא את הנוסחה הזאת לבד, כי מחשב לא חושב לבד. ולכן, מה שצריך להבין בסופו של דבר זה כזה דבר. העולם מתמחשב, העולם הופך להיות ממוחשב. תהליכים מתחילים להיות ממוחשבים, עוברים אוטומציה של תהליכים, כל הדברים עוברים אוטומציה. כל האנשים, כל החברות, כל הארגונים מנסות לעשות הכל באופן אוטומטי. כל התהליכים, ככל שהם יותר פשוטים והם דורשים פחות שכל, נותנים למחשב לעשות אותם. ובסוף מחשב יעשה הכל, חוץ מלחשוב. יצטרכו מישהו שיבנה את המחשב. ככל שהתקופה מתקדמת, ככל שאנחנו מתקדמים בציר הזמן, דרושים פחות עובדי יצור, יש פחות צריך אנשים שיעשו דברים, צריך יותר אנשים שיחשבו איך לתכנן רובוטים שעושים דברים. זאת אומרת, צריך אנשים שחושבים. אנשים שחושבים על איך לעשות דברים באופן אוטומטי. עכשיו בוא ניתן דוגמה. נגיד שבן אדם, נגיד, לומד עריכת דין. בן אדם לומד עריכת דין. אז עריכת דין זה מקצוע כביכול שדורש חשיבה. עכשיו זה נכון, אבל מתישהו, כשיסיימו לבנות רובוטים ששוטפים כלים, אז מה יעשו? אז יגידו, עכשיו בוא נעשה רובוטים שהם יהיו גם עורכי דין. ואז ייקחו את המידע של עורך דין, יצליחו לפרק לאלגוריתמים את מה שעורך דין יודע, יזינו את זה לתוך מחשב, ואז אתה תבוא לקבל ייעוץ משפטי ממחשב. המחשב יקשיב לסיפור שלך, ינתח אותו, ויגיד לך מה אתה צריך לעשות, יטען טיונים, יהיה לך עורך דין שהוא יהיה המחשב שלך, ובסופו של דבר גם יהיה מחשב שהוא יהיה שופט, אבל את מי יצטרכו בסופו של דבר? בסופו של דבר יצטרכו את אלה שבונים את הרובוטים האלה. זאת אומרת, האחרונים שישארו פה בעולם, מבחינת עבודה, זיהו אלה שיבנו את הרובוטים שמחליפים את אלה שעובדים. יש את אלה שעובדים במקצועות שלא דורשים חשיבה, יש את אלה שעובדים במקצועות שיותר דורשים חשיבה, ויש את אלה שבונים את הרובוטים שיחליפו את בני האדם. אז אלה שבונים את הרובוטים, אנשי פיתוח, אנשי חשיבה, הם דור העתיד, כי הם יהיו האחרונים לפרוש מהמשחק. עכשיו, אחרי שגם נגיד יהיו רובוטים שעושים הכל כביכול, נגיד שעכשיו יש רובוטים שעושים הכל, כל פעולה שאתה רוצה יש רובוט שעושה, לא יודע מה אתה צריך, רובוט מביא לך, אבל אז מה יצטרכו? יצטרכו אנשים שהם משפרים את הרובוטים, אנשים שלוקחים את האלגוריתמים, את הנוסחאות של הרובוטים, והופכים את הנוסחאות ליותר טובות, שזה אומר אנשים שהם עוד יותר חכמים. מסקנה חברים, תשקיעו בה, בשכל שלכם. עכשיו, מה זה אומר? איך בונים רובוט? הרובוט, אנחנו מזינים לתוכו, אנחנו רוצים שיעבוד באופן אוטומטי במקומנו, ולכן אנחנו מזינים לתוכו את התהליך חשיבה שלנו לתוך הרובוט. איך בונים, נגיד, רכב אוטונומי, רכב שיודע לנסוע לבד, איך עושים את זה? לוקחים בן אדם, רגיל, נוסע באוטו, בודקים מה הפעולות שהבן אדם עשה, ואומרים לו, מחשב, תעשה את הפעולות האלה. אבל בסוף, צריך לדעת איך אתה חושב. מה שזה בעצם אומר, שאם אתה תלמד לחשוב יותר נכון ולנתח את הפעולות של המחשב הזה, כי גם זה סוג של מחשב, אז תמיד אתה תוכל לבנות רובוטים אחרים, תמיד תוכל לשפר את הרובוטים. האוטפוט הוא, תפתחו את השכל ותנסו להבין את הרובוט של עצמכם, את המוח של עצמכם, שזה הפיתוח שכל הכי אידיאלי בעולם, להבין איך אתה עושה פעולות, איך אתה מקבל החלטות, איך אתה יכול לשפר את התהליכים שאתה עושה. מי שעושה את זה, תמיד תהיה לו תעסוקה, כי תמיד יצטרכו מישהו שישפר תהליך כלשהו, יקחו משהו שעובד, יגידו לו בוא תשפר את התהליך. תמיד, זה תמיד יצטרכו לנצח נצחים.
מידע נוסף, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב רובוטים, בינה מלאכותית, פיתוח קריירה, בחירת קריירה, פיתוח השכל, כל מיני דברים כאלה, ולקבל מידע נוסף, ושיהיה בהצלחה.